שעשינו סיבוב יפה, נעבור לעניין הבא. ביום חמישי הקרוב תיפתח שנת הלימודים. 1.5 מיליון תלמידים יחזרו לבית הספר, בעיקר עם זיכרונות מהבריכה ומהמזגן, אבל 62 מהם יחזרו אחרת. הם באים ממקומות שונים בארץ והם מש"צים, מדריכי שלח צעירים. שלח הפך בעצם לתנועת נוער שפועלת בתוך כותלי התיכונים. מרביצים בילדים אהבת מולדת וכישורי סיירות. כל מה שהיינו צריכים. למה בקורס הזה? יש הרבה השפעה מאבא שלי, שאמר שכדאי לי לצאת לקורס הזה. אני חושב שהמקום הזה זה מקום בשביל לעצב אותי, להפוך לבן אדם ולא צ'חצ'חית מהרחוב. כן, מה היה חשש שתהפכי לצ'חצ'חית? אני מחולון, אני חובתית. ברגע שהוא יגיע למקום שמבחינה מנטלית הוא יהיה צריך להתמודד באיזה סיטואציות אחרות, מה שהוא עשה כאן יהיה חלק מאותו DNA שבעצם יאפשר לו להתמודד בחיים במצבים אחרים קשים, שיכולים להיות יותר קשים מהאתגר הפיזי שהוא עובר כאן. המטרה שלך כמשרד החינוך זה לעשות אזרחים יותר טובים, מנהיגים יותר טובים, מה אתם? בפירוש כן. לעשות אזרחים יותר טובים ומנהיגים יותר טובים.